בבית ספר דתי, גדלתי ברחובות, משם המשכתי לבית ספר חילוני, לאורט, ולאחר מכן התגייסתי לצבא, בשריון, מרכבה סימן 4. באילו שנים? מנובמבר 2006 עד נובמבר 2009. זה מחנה דורי, זה המחנה גיוס. פה, שנייה, פה זה עם החברה שלי, ממש בהתחלה, ברוכים הבאים ללשכת הגיוס, זה היה ב-26 לנובמבר, מתי שהתגייסתי, וכאן זה 8 חודשים אחרי זה, זה אחרי המסע קומטה, ומפה הלכנו לפלוגה המבצעית. בעקבות ירי רקטות קסאם בלתי פוסק לעבר יישובי הדרום יצא צה"ל בשבת 27 בדצמבר 2008 למבצע עופרת יצוקה. זה היה ביום שבת, אני הייתי אז בבית, שחררו אותנו לחמשוש. טוב, היה יחסית סביר עד שפותחים את הטלוויזיה, אתה רואה את ההפגזות של המטוסים, אתה מבין שמשהו לא בסדר, הפציצו שם את כל הגדה. ואחר כך קיבלתי טלפון מהקצין הדתי שלי בצהרי שבת. אז זה היה טיפה מבלבל, הנחתי שזהו, ברגע שאני מקבל טלפון מבחור דתי, באמצע שבת, אז אנחנו נכנסים. הוא אמר לי לתפוס את האוטובוס הראשון, איך ששבת יוצאת, וקיבלנו קיצור חופש. שבוע אחרי תחילת באותו זמן, בהתחלה, היית רואה מלא אנשים שמאוד מאוד טוב, תומכים במדינה, תומכים בצבא, חילקו לנו אוכל, אספרסו, סנדוויצ'ים, ממתקים, כל כך הרבה דברים, זה לא היה נורמלי. אני הייתי הנהג, נהג מרכבה סימן 4, שזה היה אחלה טנק. תשמע, סכנת חיים, כולנו היינו. ברמה האישית שלי, אני לא חושב שלחמאס היה את הנשקים הכל כך לפגוע בנו ברמת השריון של הטנק, אבל היו כמה אירועים. פחות מפחידים, יותר מפחידים. חבר שלי שהיה בין הטנקים של המחלקה שלנו, בין ה3 טנקים, אחד מהם זה היה הוא, וניתק איתו הקשר באמצע התקפה שהייתה שם, הוא הלך לצד אחד, אנחנו היינו בצד השני, הוא התחלק עם מחלקה אחרת, ושמענו שירו על אחד הטנקים טילי נ"ט. באותו זמן הידיעות שלנו היו שיש 2 טילים כאלה בכל עזה, וזה הדבר היחיד שבעצם יכול לפגוע לנו בטנק בצורה משמעותית, עד כדי כך שהוא גם יכול להוריד אנשים. ואני זוכר שהוא נעלם ושמעתי שטנק אחד קיבל את 2 פגיעות האלה שפגעו באחד הטנקים האלה ולא הבנו לאן הוא נעלם. יותר המשפחה, החברים יכולים גם לדאוג לעצמם, חלקם היו בפנים, אז יותר למשפחה אני מאמין. אוקיי, איך הרגשת שאמרו לך שנגמרה המלחמה, שיש הפסקת אש? לא ממש אמרו לנו. זוכר שישבתי בתוך המגנן בזייתון, בין זייתון לג'באליה, ואני מתחיל לראות הרים של גבעתים, מלא אנשים של גבעתי שמתחילים למשוך לכיווננו, שחוזרים פנימה לתוך המגנן. ואותו זה היה ביום רביעי. אמרו לנו שאנחנו נצא בעוד שבוע, שחותמים על הפסקת אש, שלא חותמים על הפסקת אש. לא היה כל כך ברור. ב5 בבוקר קיבלנו הודעה שזהו, שיוצאים, ויאללה, התחלנו להתקפל. מה אני עושה כיום? בטעויות שלי מהעבר. אני משלים בגרויות, ככה לאט לאט מתכנן וזומם את דרכי לאוניברסיטה, עושה מילואים עוד מעט, וזהו, עובד בעבודה רגילה.